את... כן, טוב, אפשר, אז פשוט זה שיר שהוא בעצם הודעה שקיבלתי בפייסבוק מסנג'ר, לא ארוחה בכלל. ואני עוד אגיד שהאיש שכתב לי אותה, אחת פעמים הראשונות שדיברנו, זה היה פה, שמה, והוא ירד על ברך אחת ושם לי יד על הבטן ואמר שהוא ישים לי תינוק יום אחד. סימיתי לי הרבה יותר צחוקים. טוב, נחתונה. זה ממש לא. התגובה שלי הייתה, וואו, מגעוגן על הדפיר הזה. איזה גבר, זה קרה לי. סתם, אני צריכה להיות שלב השור. טוב, אנחנו נעשה באופן מפתיע שיר חדש לגמרי. שסיוון כתבה, אבל איכשהו מרגיש לי שהוא ממש נכתב. קרים את הקטע הזה, שאתם שומעים שיר, והוא כאילו נכתב בשבילכם, אז ככה, מבחינתי השיר הזה. והיא בחרה אותו. זה הכי טובה שמשלטתם. Yeah.